חיילים הולכים בצד, הביתי ילדה, הביתי, זו שנת 41, ימי המנדט הבריטי, עגלה מטלטלת בשביל, קדים של חלב הביאה, נער עברי תרמיל, נוסע לאיסמאליה, ומלוא כל העין מכאן, פרדסים בשדה זרובה, ושלוש ילדות בגן, קופצות על חבל קלורה. שירלי טמפל רוקדת ככה, שירלי טמפל קופצת ככה, שירלי טמפל יוצאת לחופשייה, שירלי טמפל אמרה תודה רבה. אוכל ערבי עם חמור מופיע על יד הבית, באות הנשים לשמור שלא ירמה במוזניים, קוראת הגברת בקול ואת החמור לא עוזבת, מה זה ברות לאכול, יותר טוב לזרוק בזבל, ושלוש ילדות בגן מקפצות על חבל מתוח, בשמלות מלאות עמילן, וטלטל מתבדר ברוח. שיר לי טמפל רוקדת ככה, שיר לי טמפל קופצת ככה, שיר לי טמפל יוצאת לחופשייה, שיר לי טמפל אמרה תודה רבה. חיילים הולכים בשורות, הביתי ילדה, הביתי, שומעים חדשות מרות, ימי המנדט הבריטי, הלך הנציב העליון לנשף בגן אואזיס, פקידים לבושי פפיון פינו לו מקום וזזו, החשיכו החלונות, ויש טנגו ברדיו רמלה, קוראים לילדות הקטנות שצריך לעלות למעלה. שיר לי טמפל רוקדת ככה, שיר לי טמפל קופצת ככה, שיר לי טמפל יוצאת לחופשייה, שיר לי טמפל אמרה תודה רבה. שיר לי טמפל רוקדת ככה, שיר לי טמפל קופצת ככה, שיר לי טמפל יוצאת לחופשייה, שיר לי טמפל אמרה תודה רבה.